עמית סגל פרשננו פוליטיקן באולפן, ההסכם הזה, עמית, צפוי לקבל אישור סופי יום לפני הבחירות? יכול להיות שאפילו כבר כמה שעות לפני הבחירות, אם אכן זה יקרה לפני ש... תפתחנה הקלפיות. צריך להסביר, גם אם הרשות המבצעת תאשר את זה קריאה הממשלה, והקבינט, וזה כמובן די ברור שיקרה, אזי יש שתי רשויות אחרות במשחק. הראשונה היא בג"ץ. השופט מינץ כבר דורש מהמדינה להודיע עד מחר בבוקר להשיב לו בכתב בתשובה לעתירה של שני ארגוני ימין, קהלת ולוי. כבר ראינו שהיו הפתעות בחזית הזאת, במיוחד על רקע הדיווח היום בגלובס, שהיועצת המשפטית בכלל חשבה שצריך הצבעה בכנסת. במקביל עדיין לא הוגשה... בקשה לכנסת, לכנס את ה... לכנסת. הכנסת כדי להניח את ההסכם על שולחנה. צריך להסביר שמסיבה פרקטית הכנסת בדרך כלל לא עובדת בחול המועד, יש כמובן את הנוהג הזה שאומנם הופר בעבר במקרים נדירים, אבל בדרך כלל היא לא מתכנסת. אז היא תצטרך להתכנס כבר מחרתיים כדי שההסכם הזה... פיזית יונח על שולחנה, ואז מתחילה הספירה של שבועיים. איך שלא הופכים את זה, מגיעים ממש לישורת האחרונה של מערכת הבחירות. עכשיו, צריך להגיד שראש האופוזיציה נתניהו, שהודיע עד השבוע שעבר שממשלתו, אם תורכב כזו אחרי הבחירות, לא תכבד את ההסכם, כבר לא אומר את זה הערב. להפך, הוא אומר, אנחנו נתמודד עם ההסכמים האלה כמו שהתמודדנו עם הסכמים גרועים אחרים של ממשלות שמאל, אבל איתמר בן גביר, שותף קואליציוני. פוטנציאלי, מתכוון להציב את הדבר הזה בתור תנאי במשא ומתן, שוב, בהנחה שעדיין כלל איננה ברורה, שלגוש נתניהו יהיו 61 מנדטים. כן, עוד נדבר על זה כשנראה את הסקר הערב. עמית, תודה רבה. מה הציבור חושב? שאלנו אתכם בסקר של מנו גבע במכון...